שלום, היום אנחנו נעשה כרת סיכות שאפשר אחר כך להפוך גם לצמיד. חומרים שנשתמש: סרט מידה, מחט, חוט בצבע מתאים, מספריים, עיפרון לסימון, אצבעון, עיגול בקוטר 16 סנטימטר, אני השתמשתי בבד טריקו, עיגול בקוטר 9 סנטימטר, מבד יותר עבה, השתמשתי בצמר, עיגול מקרטון בקוטר 6 סנטימטר, גומי ברוחב 2.5 סנטימטר ובאורך ששווה פרק כף היד פלוס 2 סנטימטר. חתיכת בד טריקו ברוחב 7 סנטימטר ובאורך פרק כף היד כפול 2. וחומר למילוי, אני השתמשתי באקרילן, אפשר להשתמש גם בצמר גפן או חתיכות בד חתוך דק. שלב ראשון, עושים תפר לאורך השוליים, 0.5 סנטימטר מהקצה. בשלב השני אנחנו שמים את הקרטון באמצע ומקפצים את התפר שעשינו. שלב שלישי, עכשיו אנחנו עושים את אותו תפר בעיגול הגדול. סימנתי לפני זה שיהיה לי יותר נוח לעקוף. תוך כדי אני גם מכווצת את זה. בעצם מה שאנחנו צריכים לקבל זה עיגול שהוא יהיה ריק בפנים, ואנחנו נמלא אותו באקרילן. שלב 4, אני ממלאה את החלל, ממלאה את זה טוב שזה לא יהיה רך מדי. וסוגרת תוך כדי. עכשיו אנחנו מכינים את הצמיד. לוקחים את החתיכת בד, מקפלים עם צד חיצוני בפנים ותופרים לאורך. בשלב הבא הופכים את הצינור שקיבלנו. ועכשיו אנחנו צריכים להכניס את הגומי בתוך הצינור. וזה יש לנו סיכת ביטחון. רק בקצה מסתכלים שזה לא יברח לנו הגומי. ועכשיו צריך לתפור בקצוות שגומי לא יברח. עם תפר שעוטף את הגומי בקצה. בסוף תמיד מכניסים את המחט בתוך לולב. עכשיו יש לנו צמיד כזה חמוד, מקובץ. אנחנו הולכים לחבר אותו קודם כל לתחתית שלנו. אני קודם כל תופסת עם סיכות. ועכשיו אני הולכת לתפור אותו פה.
מחברת אותו בקצה, חזק. שלב אחרון, אנחנו מחברים את הצמיד עם כרית שלנו. אני שמה את הכרית פה באמצע, יכולה קודם לתפוס אותה עם סיכות, שזה יהיה ישר ויפה. ותופרת את זה מסביב. אני עושה את זה קצת רחוק, שזה יהיה יותר מתוח לצמיד. ועכשיו צמיד שלנו מוכן. זה דרך אגב גם אחלה מתנה.